אורן ודור, תעשו שלום, המצלמה. הפץ בעיקרו. אני מצלם בווידאו, דור, בווידאו. אני אשלח את זה. אייל, תעשה שלום. בואו, את מפדלת כאילו זה התפדלתי. יאללה, תתחילי לרוץ, וייץ, מה זה? יאללה, אני אמשוך אותה מיד אומרת. יאללה, אימא, תשבי, אני איתך. אימא, תשבי, אני איתך. אימא, תשבי, אני איתך. לא, לא, פתאום, אני לא תוכל לעשות את זה. דור. תתנו לה, אירון. תתנו לה, אבא. אירון. לא, אני איתך. אני איתך להוביל את הסוס הזה. בואי, תעצרי ותובילי. תובילי את דור. אחרי זה תתחלפו. תעצרי, תמשכי אותו. תעצור. עצור. תמשכי אותו, תעמדי, תעמדי. תעמדי, נו, תגידי לי, את בסדר? לאן, לאן? וייץ, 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 תעצור. לא, לא, לא. בוא, דור, בוא. בוא, תיקח את רון עכשיו. תעצרי אותו, וייץ. תעמדי, תעמדי. תעמדי. זה לא פשוט, תעמדי, הוא לא עומד, תעמדי. נו, את רואה שכן. יאללה, תעלי, עכשיו דור כוכם. היא אומרת שהוא לא יעשה את זה. מה?